אז אלה העיזים שלנו, יופי וגדייבה, מתאמנות עכשיו במשיכת עגלה, משמע היו זוג סוסים. אנחנו הולכים להכניס אותן בדצמבר למצעד האורות, מצעד שבא לכבוד חגי האורות, הקריסמס הנוצרי, חנוכה העברי, והעגלה הזאת היא עגלת ילדים, מסוג שרואים הרבה בסרטים. אנחנו פירקנו את הידית נסיעה שלה, שילד היה משתמש בשביל למשוך אותה, במקום זה הרכבנו מצינורות פלסטיק בעצם משהו שדומה לעגלה של סוסים, שניתן לראות. עכשיו, המשקל של העגלה לא נשען על הצינורות למען האמת, אלא על החבלים. מה שמבנה הצינורות עושה, זה שומר אותן בתלם ביחד אחת עם השנייה, שלא יתחילו לרוץ לכל הכיוונים, ומאפשר להן לבלום. החבלים הם מה שתופס את עיקר המשקל. כאן ניתן לראות שהקונסטרוקציה היא באמת מאוד ככה די המצאנו אותה. יש מים, זה הניסוי הראשון שלנו עכשיו. אנחנו עם טיפה מזל נשכלל את זה כך שזה ייראה קצת יותר טוב. עכשיו, החתיכה המבנית הזו שנמצאת בתוך העגלה עצמה היא בעצם הבלם. כשאנחנו במורד גבוה או כשאנחנו רוצים לעצור, זו הנקודה שבה החבלים לא ממש יעזרו לנו, ולכן אנחנו צריכים משהו שיהיה יותר חזק, וזו הנקודה שבה הצינורות האלה נכנסים לפעולה. באופן מפתיע הן ממש לא מודאגות מהעגלה הזו, וזה מפתיע בגלל שזו פעם ראשונה שאנחנו רותמים אותם לעגלה, ודווקא ציפינו לקצת יותר התנגדות, קצת יותר פחד. אבל זה יתרון אחד של עיזים על סוסים, זה שעיזים הן הרבה יותר רגועות, הרבה פחות פניקיסטיות. עכשיו, החלק הכי מסובך בהובלה של עגלות, זה נכון גם עם סוסים, זה תמיד הפנייה. תחשבו על זה שיש לכם הנעה קדמית אבל מאוד מאוד מבולבלת, מאוד מאוד עצמאית. כל גלגל יש לו 4 רגליים שהולכות בעצמן, ומה שבעצם קורה, מה שהסוסים עושים, וגם העיזים במקרה הזה, זה מין הליכה הצידה. כשהן עושות את זה כשהן הולכות הצידה, הן דוחפות בעצם את המוט האמצעי ואיתו את שאר העגלה. עכשיו, זו בסופו של דבר המטרה הסופית. הן יכולות לסחוב ילדה קטנה בעגלה הזו, משהו כמו 25-30 קילו של ילדה, אולי עד 50 קילו לכל היותר. כפי שניתן לראות, אין הרבה מאמץ בו. על כביש נוח, בעלייה לא מי יודע מה גדולה,
גלגלים מסתובבים היטב, זה לא דורש יותר מדי מאמץ מהם. זה בטח לא קשה כמו סחיבה של עצים שהיה בווידאו הקודם. עכשיו ראוי להזכיר, בסופו של דבר שתיהן אמורות להיות משהו כמו כפול 2 בגודל. גודייבה אמורה להגיע למשקל של 60 אולי 65 קילוגרם, שזה יותר מכפול 2 ממה שהיא עכשיו היא בערך 26-27, כמעט פי 3. ביחד הן מסוגלות לסחוב בלי שום בעיה, אין הרבה מאמץ פה. אפשר גם לראות שמשפט הגוף שלהן שהן לא מודאגות במיוחד, לא מתאמצות יותר מדי. וזהו, זו המטרה הסופית. זה אחלה של כיף לילדים, אחלה של כיף גם להורים, אני מניח. וזהו, אני חושב שכאן אנחנו נסיים את זה.